ערב טוב לכולם. כפי שציין אחמד טיבי, אני חבר כנסת מטעם כולנו, ואני הייתי חבר הכנסת הראשון שעתר לבגץ נגד החוק. לעניות דעתי, החוק הזה הוא גזעני, בוגעני, לא שוויוני, מקטלג אותי כאזרח סוג ג' במדינת ישראל. אני נחשפתי לחוק לפני שנה וחודש. המכתב הראשון הוצאתי לראש הממשלה, וכתבתי לו מכתב מנומק מדוע החוק הזה הוא אפילו לא אנושי, לא רק לדרוזים שמשרתים בצבא, אלא לכל בן מיעוטים שחי במדינת ישראל. ואני עתרתי לבגץ לא בשם הדרוזים, עתרתי לבגץ בשם כל אזרחי מדינת ישראל הלא יהודים, כדי לקבל שוויון מלא, כי אני מאמין במגילת העצמאות, אני מאמין בחזונו של הרצל, אבל אני גם מאמין במה שאמר ז'בוטינסקי. אני להזכיר לכם, ז'בוטינסקי אמר, אם ראש הממשלה יהיה יהודי, הסגן שלו צריך להיות בן מיעוטים במדינת ישראל, כדי לא נגיד שהשוויון הוא בסיסמאות, אלא בתכלס, כי אנחנו רוצים שכלל האזרחים כאן ירגישו כמו כל יהודי, באותה נקודת זינוק שווה. ולכן, אחרי שראיתי שראש הממשלה לא משיב לי מהשלישי לנובמבר 2017, אבל אני רוצה להגיד לכם, גם כל חברי הכנסת לא השיבו. אני כתבתי אותו מכתב לכל חברי הכנסת, כתבתי לנשיא המדינה שהוא השיב לי, והוא אמר לי נגד החוק, וכתבתי את זה לרוב ראשי הרשויות הדרוזים. לצערי רק שלושה השיבו לי, פרופסור פאדל מנסור, זיידן עטשה שהיה חבר כנסת בעבר, ועוד תושב נאמן מירקה שכתב נגד החוק הזה. כפי שאמרתי, החוק הזה הוא מקטלג אותי כאזרח סוג ג', ולכן גם חיפשתי מי כתב את החוק, והגעתי לשני אנשי אקדמיה מכובדים משערי משפט, אחד מהם יושב כאן, היה לנו הרבה שיחות, והם כמובן נתנו ייעוץ ליושב ראש הבית היהודי שהזמין את החוק ביחד עם ראש הממשלה. כמו שאתה הולך לחיית ואתה מזמין חליפה, החבר'ה האלה הזמינו חוק והם קיבלו את המידע שהם ביקשו. אני מבין את אנשי האקדמיה המכובדים וקו המחשבה שלהם לא פוליטי, והם באמת לא פוליטיים, אבל באותו זמן גם החלטתי לשבת עם נשיא המכללה אביעד הכהן, פרופסור אחד אביעד הכהן, שהוא נדמה לי היה ב-132 בגצים, הוא נשיא המכללה בשערי משפט, והוא אמר לי דעתי שונה מדעתם של שני המכובדים, שני המרצים בשערי משפט. הוא אמר לי, ואני לא אשכח, שמדינת ישראל חיה 70 שנה בלי חוק הלאום, היא יכולה לחיות עוד 700 שנה בלי חוק הלאום, זה חוק מיותר, ואנחנו לא צריכים אותו. וכאשר החלטתי לעתור לבגץ, ראש הממשלה אמר לראש המפלגה שלי, משה כחלון, שאקרם רוצה לחסל את מדינת היהודים. אבל הוא שכח שאני 22 שנה הייתי חבר מרכז ליכוד, הייתי חבר כנסת בקדימה, והייתי עכשיו חבר כנסת בכולנו. אני אף פעם, אף אחד לא האשים אותי שאני נגד המדינה, להפך, אני הצגתי את המדינה ב-108 מדינות בעולם. ואני מאמין במדינה יהודית, דמוקרטית ושוויונית, אין לי בעיה עם הדגל, אין לי בעיה עם ההמנון, אבל יש לי בעיה עם מספר אנשים שהם הפכו להיות גזענים במדינת ישראל. עכשיו, אם תגידו לי, אני שמעתי כאן, באתי לפני הזמן ושמעתי והקשבתי לחלק מהאנשים המכובדים, חלק דיבר ממש כסמנטיקה, לא בצורה עקרונית וחדה, כל אחד מפרש את החוק הזה איך שרוצה. אני לא רוצה שבעוד 20 שנה יהיה במדינת ישראל ראש ממשלה גזען כמו הפיגלינים, או כמו חברי כנסת שאתם שומעים אותם ורואים אותם, שהם רוצים אפילו לעשות טרנספר, יבוא ויחליט לעשות לנו טרנספר. אני סעיף 1 ג' שמדבר על החזקה על מדינת ישראל, לא נותן לי שום מענה. אני לא קיבלתי מתנה מהמדינה, לא קיבלתי אדמה מהמדינה. אני יושב על אדמה הפרטית שלי. להפך, המדינה קיבלה מדלית אל-כרמל ועוספה כ-60,000 דונם לפארק הכרמל, וקיבלה אדמות מג'וליס, וקיבלה אדמות מבית ג'ן לשמורה בהר מירון. אנחנו לא קיבלנו מתנות, אנחנו לא יושבים על אדמות מדינה. אנחנו יושבות על האדמות הפרטיות שלנו, להפך. אנחנו משלמים מחיר יותר מכל יהודי במדינת ישראל. כי אנחנו במקום לשמר את האדמה הפרטית שלנו, החקלאית, אנחנו בונים עליה בצורה לא חוקית, כי לא תכננו במשך 70 שנה, ואז אנחנו מאבדים את האדמה החקלאית, ואחר כך אנחנו הולכים לבית המשפט ויש לנו תיק פלילי, כי חוק התכנון והבנייה הוא פלילי,
ואם אני קצין או חייל, אז אני לא יכול לקבל שום תפקיד במסגרת נציבות שירות המדינה, אז אני נדפק פי שלוש מכל יהודי אחר במדינת ישראל. לכן אני לא מוכן לקבל שלא תהיה לי חזקה על מדינת ישראל. יש לי חזקה על היישוב שלי, על האדמה שלי, על המדינה שלי. ברגע שאתה לא שם אותי עם האזרח היהודי, אז אתה שמת אותי מאחור. אני כבר, אתה מקטלג אותי כאילו שאני לא שווה, ואני סוג ג'. מצד שני, אם אני לוקח חוק ההתיישבות, חוק שבע, שלא נדבר על השפה הערבית, שגם אני נגד והתנגדתי, אבל על סעיף שבע, איך יכול להיות שהבן שלי מחר הולך לשרת עם הבנים שלכם, ארבעה חמישה ביחד באותה סיירת, מחליטים ללכת ליישוב ביחד, ועד היישוב יגיד לבן שלי, אדוני, אני מתנצל, החוק הזה לא מאפשר לך להיכנס ליישוב. זו מדינה דמוקרטית? זו מדינת ישראל שקיבלה אישור מהאום להקים מדינה בתנאי שתשמור על הזכויות של כל המיעוטים שחיים בה? לכן הדברים מבחינתי לא מתקבלים על הדעת. לא מוכן לקבל שום חוק. מבחינתי החוק הזה גזעני, ואני מאמין שבית המשפט יפסול את החוק הזה. אני גם שומע הרבה משפטנים וכל אחד מספר לפי קו מחשבתו שבית המשפט הזה, בית משפט העליון לא יכול להתערב. אני רוצה להגיד לכם, על פי החוק בית משפט העליון יש לו את הסמכות לפסול חוק יסוד כזה. אני דיברתי עם נשיא בית המשפט העליון לשעבר ואמר לי אותם דברים. אני דיברתי עם שר המשפטים שהיה בזמנו דן מרידור, ברק, אהרון ברק. אני אומר לכם, אמר לי שהחוק הזה הוא אצבע בעין של כל בן מיעוטים שחי במדינת ישראל, והחוק הזה לא יעבור. ולכן אני גם הופתעתי כאשר שרת המשפטים התחילה להלך אימים על בית המשפט העליון. אנחנו שומעים שרת משפטים במדינה דמוקרטית כמו מדינת ישראל, שהיא באה ומאיימת מראש על בית המשפט העליון שלא יתערב ולא יפסול את החוק. וזה מתאים למדינות עולם השלישי, למשטרים החשוכים, זה לא מתאים למדינה דמוקרטית. ולכן אני היחידי שקמתי ותקפתי אותה בצורה ישרה, שאני מתבייש שככה מתנהלים מול בית המשפט העליון. לא במקרה ההרכב שידון בעתירה שלנו, הוא הרכב הכי חזק ולפי דעתי הכי רציני בבית המשפט העליון. הנשיאה חיות תהיה תעמוד בראש ההרכב, ביחד עם המשנה שלה והשופט הנדל. שלושתם לפי דעתי שופטים, אולי מבשרים רעות לאלה שחשבו שהחוק הזה הוא חסין והממשלה יכולה לעשות ולחוקק איך שהיא רוצה. וזה לא במקרה החוק הזה הגיע. החוק הזה הגיע אחרי חוק קמנץ, והחוק הזה הגיע אחרי ההצעה לחוק הצרפתי, וזה עוד חוק לעקוף את בגץ. ולשמחתי הרבה, אנחנו גם כמפלגה עמדנו מול הרבה חוקים ועצרנו אותם. אחמד טיבי שאל, למה לא הצלחנו לשכנע את המפלגה שלי, לדוגמה, ואני הצבעתי נגד החוק הזה, ואני נדמה לי נכנסתי להיסטוריה השלילית בתולדות הכנסת מטעם הקואליציה. אני בשנתיים הצבעתי 18 פעם נגד הקואליציה, וזה דבר היסטורי. כי אני לא מתבייש, אני לא הלכתי בשביל הכיסא לשם. אני הלכתי כדי לשרת את העם ששלח אותי, ואני אדם לא גזען, ולכן גם הלכתי לבגץ בשם כל המיעוטים במדינת ישראל, לא רק בשם הדרוזים ששירתו בצבא. אני, היה לי שיחה עם משה כחלון. אנחנו יכלנו להפיל את החוק ולהפיל את הממשלה. כי ברגע שסיעה מהקואליציה מחליטה ללכת ולפסול חוק כזה בקריאה ראשונה בכנסת, באופן אוטומטי אנחנו הולכים לבחירות. אבל מי היה ערב לנו שהמפלגה שלנו לא תמחק, ונתניהו לא יקבל עוד 10 מנדטים יותר, ויקטלג אותנו כמפלגת שמאל, ויפגע במשה כחלון, ויפגע במפלגה החברתית, שעשתה רבות עד עכשיו לעם ישראל. 86 חוקים חברתיים לטובת כלל העם. אין אצלנו אפליה, כולם מקבלים נטו משפחה, תוכנית חיסכון לכל ילד, צהרונים, כל מה שקשור בנו בתוכניות, אנחנו מסתכלים על ערבים ויהודים אותו דבר, אנחנו לא רואים צבעים, אנחנו רואים בני אדם. ולכן, יכול להיות שהיינו מפילים את החוק, אבל נתניהו על הפלת החוק היה מקבל עוד 10 מנדטים, וחוזר עם 40 מנדטים, ומפלגת כולנו הייתה נמחקת. ולכן, יכול להיות, אבל אני רואה שעם ישראל, אני רואה אותו, אני ישראלי 30 שנה בפוליטיקה, לא אתמול נולדתי, רואה שהעם הולך ימינה, אין סיכוי לשמאל. הרי אפילו בקושי יש אופוזיציה. אני שבוע שעבר הצבעתי עם האופוזיציה, שלוש פעמים, עכשיו בשבוע שעבר,
הכי הרבה קיבלנו 37 מתוך 59 איש אופוזיציה. והצעות החוק של האופוזיציה, לא שלי, של מוסי רז שהציע קיבל 31, מיכאלי מהמחנה הציוני הציע וקיבלה 37, וחמד עמאר בא וביקש לתקן את חוק הלאום ולתת לאלה ששירתו בצבא, למרות שאני נגד רק לתת לאלה ששירתו בצבא, אבל חברים, קיבל 17 קולות כולל הקול שלי. מתוך המחנה הציוני שהגיעו לכיכר המדינה ואמרו אנחנו עם הדרוזים, בהפגנה הגדולה, 22 לא נכנסו להצביע, כאשר ציפי לבני הייתה בכנסת ולא באה להצביע. והיא באה לנאום בכיכר המדינה ואומרת אני עם אחי הדרוזים. ולפיד לא נכנס. אני אומר לכם, מתוך 59 חברי כנסת, על המסך היה 55 באופוזיציה נוכחים, נכנסו 16 להצביע ואני הכל ה-17. לכן אני עליתי לבמת הכנסת ואמרתי, אין אלוהים לפוליטיקה, הכל שקרים, הכל אינטרסים, ואין עקרונות לצערי הרב, ואין עובדה הוכחה, שאם הייתם רוצים באמת להטיב עם הדרוזים, כפי שחלק מהאנשי האקדמיה המכובדים אמרו, תשמע, אנחנו לא חשבנו על הדרוזים והייתה טעות, אנחנו צריכים לעשות משהו לדרוזים, ואני לא הסכמתי שיהיה חוק סקטוריאלי לדרוזים, כי זה לא יעמוד בבג"ץ יום אחד וגם זה לא אנושי. אם המדינה החליטה לא לגייס ערבי ישראל, אז הם לא אשימים. מגיע שיקבלו את כל הזכויות במדינת ישראל. שאנשי הימין הקיצונים שבואו בטענות לממשלה שלא גייסה אותם. ולכן אני לא הייתי מוכן גם לקבל את הטענה הזאת. לא הסכמתי על חוק סקטוריאלי, ואני מאמין בסופו של דבר, דרך אגב, שבג"ץ יפסול את החוק. אני גם הגשתי הצעה לתקן את החוק. דבר אחרון, אני הגשתי גם הצעה לתקן את החוק לפני יותר מחודשיים, לתקן את החוק ולתת שוויון ולחזור למגילת העצמאות. עד היום לא העלו את זה לוועדת השרים, כי פשוט נתניהו לא רוצה. וכאשר החוק וההצבעה הייתה והדרוזים התחילו לדבר, נתניהו הזמין אותנו לקריה. אני הלכתי עם משה כחלון ומצאתי את ליברמן שמה וגם יריב לוין שר התיירות, ואני דיברתי רבע שעה עם נתניהו. אמרתי לו, אם היית עונה על מכתבי משלישי לנובמבר 2017 לא היינו מגיעים עד הלום, היינו מתקנים את המצב, אבל אתה רוצה להתעלם. אז הוא שמע אותי ואחר כך אמר, אני באמת לא ידעתי וזה, תן לי יום, אני רוצה להתייעץ עם המשפטנים שלי ואנחנו נחזיר לכם תשובה. אני למחרת שומע אותו ושומע את צחי הנגבי בתקשורת, אומרים שאנחנו לא נשנה אפילו פסיק בחוק הלאום. ולכן החרמתי את כל הישיבות, וביקשתי מהמנהיג הרוחני ומכל ראשי הרשויות וחברי הכנסת הדרוזים, לא ללכת יותר כי חבל על הזמן. אני רק מאמין שבית המשפט הוא הדבר היחידי, ויש שופטים בירושלים, שייתן לנו את הכבוד שמגיע לנו כאזרחים במדינת ישראל. ואנחנו משלמים מחיר קשה מאוד, גם בחוק קמיניץ שלמנו מחירים. ואנחנו רואים שהחברה הימין, הוא כנראה רוצה לקחת את כל המדינה ימינה, ולכן כל יום מביא חוק כזה שבוגע בנו. אבל אני אומר, תנו לנו נקודת זינוק שווה, ובואו נבדוק, אחר כך נתעסק. הוקמו, נדמה לי, 900 יישובים יהודים מאז קום המדינה. אפילו יישוב דרוזי אחד לא הוקם. שנדבר על אלה הדרוזים שמשרתים בצבא, שהם 84% לעומת 71% אצל אחינו היהודים. אפילו על זה אין לנו. אז אם המדינה הזאת שהתחילה וקמה 70 שנה והיא מדינה דמוקרטית ונשענת על מגילת העצמאות, עוד לא הצליחה לתת נקודת זינוק שווה לדרוזי שמשרת בצבא או לערבי שמאמין במדינה, אני אאמין בחוקים גזעניים מהסוג הזה שמחר יביאו לטרנספר ויפגעו בי בצורה קשה? כמובן שאני לא מוכן לקבל את זה. תודה רבה.